מעניין שהכרומוזום הזה שאנחנו רואים אותו פה באמצע הוא הכרומוזום שנקרא הכרומוזום של הכהנים. אבל אנחנו רואים פה שגם אצל ערבים אנחנו מוצאים את הכרומוזום הזה. כלומר, יש פלסטינאים שהם בעצם כהנים. גנטית. ממזרח לחברון, בעיירה בדואית ללא שם, ישנן סקנות משבט הסווארקה שעדיין זוכרות מנהגים בעלי אופי יהודי. חביבי, ממנוע תסוויה. לא, לא. אה, ממנוע. לא, לא. الصحيح نور عند الله. نعم. هو خلقنا ورزقنا وحبت صدق. نعم. כיאה לעם נבחר, הן זוכרות הדלקת נרות בערב שבת, מנהג הדומה להפרשת חלה, ועד היום מקפידים בני הסווארקה על ברית מילה אחרי היום השביעי, שלא כמקובל אצל המוסלמים. בנצבו שבוע. בעד לסבוע? כל ודת, נצבח, יום נטחר, בנצבו פרח. או דגרית, או חייל בתלעב, או הגן בתלעב, או שעק. את صحيح מה? או דגרית, ואני בגרות. יעני שאלי אינכו מתל, למה במות الواحد. וגם על טקס החליצה הן יודעות לספר. معلوم اولى به بس هي نفس سيدهي بدها شو لو بدوش بعدين ببعث بس في الاخر هو اللي ابو واحد يجيب معلوم ما واحد بيفوت عليها غير ابو الكبور بقيت تولع فيها الشمع ضو لين ولع نهار اي اخليني اسوي يمه بس المقبره بعيده كمان نعم المقبره السلام عليكم عليكم شو المقبرة؟ شو بدك في المقبرة يا زلمة؟ كيف حالكم؟ من وين الإخوان؟ أنت تعرف على الشمعات اللي بيولعوا هناك في القبور؟ القبر هذا عبيان اسمه عبيان. عبيان. بحطوها بحطوا له شمعة وبولعوه. طيب يلا. يلا. شكراً. أهلين مع السلامة. ودي غير يهودي. أزي يهودي. غير الأزمان. وين عمش؟ בשטחי שבט התעמרה, בית קברות מוסלמי עתיק. ייתכן שנקברו פה גם יהודים אנוסים. בכמה מן הקברים יש כוך קטן ומפויח, עדות למנהג היהודי של הדלקת נרות נשמה. וזה אפשר לחשת את המקום הקטן הזה. אז הקבר הזה זה דוגמה אחת, ובדיוק באותו מקום, בקבר יותר גדול ומבודר. אנחנו יודעים למשל שעד לפני כנראה 200 שנה, הכפר סכנין היה כפר יהודי, היה לו בית כנסת פעיל. וגם אז קרה תהליך של איסלום של הכפר הזה, תחת הלחץ השלטונות הטורקיים, והיום הכפר מזדהה ככפר ערבי, למרות שבני הכפר יודעים שהם במוצא יהודי. מדרום לחברון בעיירה יטה, ישנם פלסטינים שרוצים לשוב לחיק היהדות. כמחצית מתושבי יטה הם מחמולת המחמרה שפירושה עושה היין רחמנא ליצלן. היין הוא בתכלית האיסור באסלאם. יש ביטה חמולות גדולות שההתאסלמות שלהם היא מאוחרת. אי לכך נשארו יותר מנהגים, נשארו יותר ידע, נשארו יותר חפצים עדיין מהיהדות, ויש הרבה סיפורים גם כן. הם אחר כך הם מטשטשים את כל התמונות. רק בחוץ, אתה מגן דוד, אתה מגן דוד בחוץ. לא, נחכה שלא... מגן דוד, אני כבר צילמתי לכם. בטלפון, כי שם קשה להגיע. אז מה בטלפון? בטלפון האלה זה תמונות שהיו עושים אותם, את הזקנים, כאילו סמל של מגן דוד, אבל הם מסתרים את זה. הם כולם מצורות אחרות שלא יזהו את זה. זה מגן דוד ששברו אותו למחומש? זה שעשו אותו מחומש. איפה צילמת את זה? ביתה. 90% מהכפר הם במקור יהודים. מדובר פה על 60 או 70 אלף אדם בכפר. מה שידוע לכל הכפר שם החמרה, הם במקור יהודי וידוע לכל הכפר. בתוך הבית מזוזה מוסתרת מתחת לקוננית. והתפילין בתוך גרביים בארון. זה בדחה לבית. كل واحد ما بلشني انا بتكلم معه وانا بتكلم معه كل واحد بعطي السير صعب جدا الواحد ينسى دينه وينسى عادات وتقاليد وكل شيء وتيلد شخا كتان ولدك هو يهودي لا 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 ميرو متنخل يوصل دوفن بعبور شخنا بفلسطين
הוא דובר ערבית שוטפת, אהוב ומקובל על כולם. הכפר קוזבה, שמעון נולד בא מקוזבה, ומי שנשאר אחריו, כן, זה? זייד מוחמד עבד אל-עזיז עוואד מוחמד סלימאן קוזבה. תמני אני ערף משדודי. נירו רואה בבני הכפר קוזיבה את צאצאיו של בר כוכבא. בר כוכבא זה שם שנתנו לו אחר כך. אבל השם שלו האמיתי זה בן קוזיבה. אבן קוזיבה. כן, כן. אבן קוזיבה. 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 מי מוליד בין אתה? מוליד צעיר. מוליד צעיר. הלכן בתארף מתלן ג'דק מנין עג'ה? לא, אולי, לא. ג'די בס... בגול ג'די קוזיבה כאן יהודי ואסלם. שמעתם? אפשר להגיד על הערבים שהם יותר יהודים מהפלאשמורה? יכול להיות. מבחינה גנטית, כן. מבחינת השקפת עולם, גם כן, כן. ואתה פנית לרבנות לגיור? לא, אני לא אתגייר, קודם כל. אם אני יהודי, איך אתה רוצה להתגייר? אני לא יכול להתגייר. אני יכול לעזור בתשובה. זה ברור שכולנו בני משפחה אחת. אבל לצערי הרב, גם במשפחות רואים סכסוכים. זה לא נדיר, שגם אחים רבים ביניהם. אז אני לא חושבת שזה מה שיביא את הגאולה, לצערי הרב. הלוואי וזה היה מביא את הגאולה. במדינה שבה החדשות מתיישנות במהירות ואירועים אלימים מתחלפים בקצב מסחרר, טבעי שהלב נאטם. את מי זה בכלל מעניין אם מחמוד ממוצא יהודי? וכמה מכספך השקעת כבר בתענוג הזה? אני מניח שסדר גודל של 500,000 שקל. אך צבי מסיני נחוש שלא לוותר. גם אם תקראו לו דון קישוט, הוא ימשיך וימשיך. כי את ההזוי הזה מישהו חייב לעשות. כי גם הציונות בתחילת דרכה הייתה הזויה. יאללה, שאללה, בתחילוה. שאללה.